בביתך ולעולם אם תדע שאני תמיד איתך בכל יום בכל דקה אני איתך תיתן ללב שלך לצרוח בשמחה שהמנגינה תצא החוצה בשירה ואז תדע אני איתך משפחות, חברים וקהילת נירים, ערב טוב וברוכים הבאים לטקס סיום מסלול של צוות כפיר. אנחנו מבקשים לכבד את המעמד, לכבות פלאפונים ולהימנע מכניסות ויציאות מהאולם. אני מתכבד להזמין את מיכה סימבליסטה, מנהל כפר הנוער נירים, לשאת דברים. ערב טוב, הדס קריצ'מן, אמא של ניר, תודה שאת כאן. ערב טוב לנשיא ועד עמותת נירים, דוב דיאמנט, וחבר הוועד רני פלק. ערב טוב קהילת נירים, חניכי הכפר, סגל, שינשינים לדורותיהם, מתנדבים, משפחות, בוגרי נירים. ערב טוב לכבוד השופטת גלית מור ויגוצקי, נשיאת בתי המשפט לנוער, לאנשי מטה חסות הנוער במשרד הרווחה ולאנשי משרד החינוך. ערב טוב לאנשי האגף הביטחוני חברתי של משרד הביטחון. ערב טוב חשוב ומיוחד לצוות לוי שהופך הלילה לצוות הבוגר של הכפר על כל המשמעויות שקשורות בכך. צוות לוי יוצא בשבת הקרובה בלילה לסדרת הישרדות בת שבוע. לאחר מכן בהמשך הקיץ יצא לשבוע גדנה, ולאחר מכן יצא לסדרת פיקוד ומנהיגות בבסיס חיל הים לקראת חזרתו לכפר כצוות שיחנוך את המחזור הצעיר. בהצלחה צוות לוי. אני רוצה להגיד מילת הערכה, מה שבדרך כלל אנחנו פחות עושים, אבל כן להתייחס לצוות הצעיר ולהגיד מילת הערכה לצוות י"ב הצעיר. חבר'ה, אנחנו לא נגיע לסוף הדיבורים, אם כל שנייה תעצרו. צוות י"ב הצעיר שסיים אתמול הקפצה של 4 ימים, קשה, השנייה בחודש האחרון. אתם עושים עבודה קשה, כל הכבוד לכם. ברכות לכל מי שהיה שותף לתהליך הארוך של כפיר, סגל הכפר הרחב, על אנשי המטבח, המשרדים, ההחזקה, המשאבים, הטיפול, בית ספר, אנשי השטח, קומונת השינשינים, מתנדבים, אנשי החווה, וכמובן ובראש ובראשונה אלה שהובילו מקרוב ובאופן צמוד סגל כפיר. טוב, אין ברירה, תמחאו כפיים. המסע הזה כמובן הוא גם שלכם, קשה, סיזיפי, מאתגר, והייתם שם כל יום, כל שעה, בכל רגע,
בגבולות, בהסברים, בהכלה, בעשייה, בסמכות השלמה כולה ובהשקעת אין קץ. קטונתי מלתת מילים לגודל העשייה שלכם. תודה. תודה והערכה מיוחדת למי שהוביל את הצוות הזה, יוסף אורוביץ. זהו המסלול השני שיוסף מוביל בכפר, צוות ארז בתחילה ובשלוש השנים האחרונות את צוות כפיר. יוסף מפקד פלוגה בסיירת גבעתי, לחם בקיץ שעבר בעזה כתף אל כתף עם לוחמים בגבעתי שהיו חניכיו בצוות ארז. זה חלק מהדברים שקורים לנו כאן בארץ, זה חלק מהדברים שקורים לנו כאן בנירים. תודה לך יוסף על ההובלה, הרוח, הדוגמה האישית ושאר האיכויות שאתה מביא לכפר. ובסוף ערב טוב, משמעותי ומרגש לכם, חניכי צוות כפיר, בוגרי כפר הנוער נירים. המסלול בנירים הוא קשה, תובעני ומאתגר ברמות שאדם מבחוץ לא עד הסוף יכול להבין. הכל כאן דחוס בעצימות גבוהה מתוך רציונל חינוכי טיפולי מגובש וברור. בעוד חודש יקלטו בכפר חניכי צוות חדש ויתקלו בקיר הפלדה הזה של משמעת, גבולות, דרישות גבוהות, סדר יום מפרך, מסעות, לימודים, טיפול, קבוצות, תהליכים פרטניים, הקפצות ועוד ועוד ועוד. המצרף הזה שנקרא מסלול נירים. אבל הם יתקלו גם ובמקביל במערכת שלמה, תומכת, מלמדת, מכילה ואוהבת, המאפשרת להסתגל ולהאחז, שנותנת יד. זאת מערכת שרואה את הנערים והנערות דרך הפריזמה של הכוחות שלהם. מערכת שהשיח בה הוא שיח של יכולות. האקלים בה מצמיח והכלים הטיפוליים בהם היא משתמשת הם כלים שמטרתם לבנות תחושת מסוגלות עצמית גבוהה ובמקביל לתמוך בתהליך הזה עד למימושו. צוות כפיר, אתם בוגרי המערכת הזאת, בוגרי הארגון הזה. חלק ממנו מוטמע בכם, חלק מהפלדה, מהרוח ומהערכים שלו. לפני 3 שנים, חלקכם לפני 4, הגעתם לכפר מוגדרים כנערים ונערות בסיכון, סיכון גבוה. הייתם נטל על המשפחות שלכם, על הקהילה שלכם ועל החברה כולה. היום אתם מקור לגאווה לאותן משפחות ולאותה קהילה. זה תהליך שלא יתרחש מעצמו. הוא תוצאה של מאמץ אדיר, קשה לתיאור שלכם, תוצאה מאומץ לבחור בחירות קשות וממוכנות לשלם את המחיר הנגזר מהן. עשיתם צעד אישי ענק, אבל אי אפשר להסתפק רק בתהליך האישי והפרטי. שום דבר בארץ הזאת הוא לא רק פרטי. כל דבר משפיע במעגלים רחבים. כל חיוך ברחוב, כל קימה באוטובוס לאדם מבוגר, כל מפגן של איפוק, כל ביטוי של סובלנות, כל עזרה אמיתית לחבר או לאח קטן, כל דוגמה אישית, כל בחירה ערכית. לכל התנהגות יש אפקט סביבתי. החברה שלנו היא סך האנשים, סך ההתנהגויות וסך הערכים של כולנו. לכן לכל אחד יש תפקיד, לכל אחד יש אחריות, גם לכם, בוודאי לכם, להשפיע במעגלים רחבים יותר ולהיות חלק ממנועי התיקון באותם מקומות שבהם אנחנו כחברה נדרשים לתקן. זו המחויבות שלכם ושל כולנו. אני מצדיע לכם על התהליך שעשיתם. יש בי אהבה עמוקה אל כל אחד ואחת מכם. אני מאחל בשמי ובשם קהילת נירים כולה שתמשיכו לעבוד קשה ותצליחו, שתממשו את עצמכם ושתהיו מאושרים. תודה רבה. תודה רבה מיכה. אני מתכבדת להזמין את כבוד השופטת גלית מור ויגוצקי, נשיאת בתי המשפט לנוער, שכיבדה אותנו בנוכחותה, לשאת דברים.
חושבת שאתם מכבדים אותנו. קודם ילד חמוד, שראיתי אותו יושב פה קרוב שעה, שאל אותי, את המלצרית? וחייכתי, וחשבתי שבאיזשהו אופן אנחנו, כל שופטי הנוער, אמורים לתת שירות לילדים, לנערים, לנערות, למתבגרים, למתבגרות, בתקופה מאוד סוערת בחיים שלכם. חלק גדול מהילדים פה מלווים על ידי שופטי ושופטות הנוער, ואני באמת מייצגת את כל השופטים שלנו. כל אחד מכם יודע שהשופט מלווה אותו ופוגש אותו ודואג לו וחרד לו. ככה אנחנו חולקים באיזשהו מקום את ההורות, לא במובן של אפוטרופסות, אבל במובן של ליווי והדרכה. ומיכה פה דיבר על גבולות. גם אני חושבת שחלק מהגבולות שאתם לומדים להכיר זה הגבולות של ההליכים המשפטיים ושל בית משפט ושל כיבוד החלטות. אבל הדבר הכי חשוב זה הבחירות. מיכה דיבר על בחירה. איך לעשות את הבחירה הנכונה בתקופה כל כך מבלבלת, ומי ייקח אותך כדי שתצליח במילוי המשימה שלקחת לעצמך. ובשביל הסיבה הזאת בעצם הקימו את המקום המופלא הזה. זה באמת מפעל הנצחה מיוחד במינו. ניר נפל בשירות צבאי. מיכה דיבר על זה שאנחנו לא רק אנשים פרטיים, אנחנו חלק מקהילה, אנחנו חלק מעם, זאת ציונות. וההנצחה המיוחדת הזאת, ואתם יודעים שנצח זה יכול להיות לפעמים דקה ורגע ותקופה יותר ארוכה, שהיא נחרטת בליבו של כל אדם, ולכל אחד מכם יש את הנצח הקטן שלו, שבו הוא החליט לבחור בדבר הנכון, ולקחת את עצמו ממקום שאולי הוא היה, לא אולי, הוא היה הרסני וקשה, למקום של התחלה חדשה. אנחנו מאוד מאוד מעריכים את הדרך שכולכם עושים. אני יודעת שיש פה היום 22 בנים ובנות שמסיימים, 5 בנות ו17 בנים. כל אחד מכם עשה דרך שברור לנו שהיא מאוד קשה. אני חושבת שהדרך שאתם עושים היא קשה יותר מהדרך שעושים מתבגרים ומתבגרות אחרים שנמצאים בבית של אבא ואמא וקמים בבוקר לבית ספר ואולי נוסעים באוטו של אמא לבית הספר ויש להם שיעורי עזר והם הולכים לחוגים והם לא מכירים את המלחמה שלכם. ולכן כשמיכה דיבר על מסעות ועל הקפצות ועל מסעות הישרדות, אנחנו כולנו מבינים שאתם עושים מסע שהוא גם מסע בזמן, מסע בדרך, אבל בעיקר מסע פנימי. אנחנו מאחלים לכולכם בהצלחה גדולה. אתם באיזשהו מקום במסע שלכם, מאחלת לכולכם חיים ארוכים וטובים, ושכולם יסיימו, כל אחד את המסע שלו. תגיעו קבוע, נירים, נכון, זה שאיפה למצוינות. אנחנו מודעים לזה שבנירים הבחירה הייתה מראש לשאוף למעלה וגבוה, ושאתה מסתכל גבוה ולמעלה, א', אתה רואה את כל התמונה ואתה נושם אוויר יותר טוב. אז שיהיה לכולם בהצלחה, ושתשלימו כל אחד את המסע שלו. תודה לצוות כפיר. תודה כבוד השופטת גלית. אני מתכבד להזמין את מרלין קורנשטיין, אמא של יונה, לשאת דברים. משפחות יקרות, סגל נהדר, חברים ואורחים נכבדים, ואחרון חביב, צוות כפיר האהוב שלנו. ביום רביעי, 7 בנובמבר 2012, עמדתי במסדרונות בית משפט השלום בירושלים בפעם הראשונה. הייתי בהלם. בעוד כמה רגעים יביאו את הבן שלי באזיקים לפני שופט לדיון על תיק של אלימות קשה. פשוט לא יכולתי להאמין שאני שם. אני? איך זה קרה? איך נתתי לחיינו לצאת מכלל שליטה? הרגשתי כמו כישלון מוחלט. אמא כזאת נוראית, למרות שניסינו כל כך להימנע בדיוק מדבר כזה.
אני עדיין לא לגמרי יודעת איך הגענו לשם, למרות שהיום אני מבינה הרבה יותר ממה שהבנתי אז. אני כן יודעת שמאז שסיים בית ספר יסודי, בני לא הצליח למצוא את עצמו. הוא עבר מבית ספר לבית ספר, כך שעד שהיום הזה בנובמבר הגיע, הוא כבר עבר ב6 מוסדות חינוך שונים. אחרי שהשלישי ביקש ממנו לעזוב, שירותי הרווחה התחילו להיות מעורבים. עד אז, למרות שהמנהל בכל בית ספר חדש, הבטיח שהוא יכול לעזור לבני. ידעתי בליבי שזה כבר היה מאוחר מדי. היינו צריכים להביא אותו לפה השנה הקודמת. תמיד היינו 2 צעדים מאחור, שמים את האצבעות שלנו בסכר שעמד לפרוץ בכל רגע. אם הייתי לגמרי כנה עם עצמי, הייתי פוחדת אז כבר כמה שנים. הייתי חושבת אם הוא רק יסיים תיכון ויתגייס, בלי לפגוע בעצמו או במישהו אחר, הכל יהיה בסדר. הכמעט 2.5 שהבן שלי שהה בנירים היו מלאות בעליות ובירידות. אני די בטוחה שהוא קיבל יותר השעיות והוזמן ליותר ועדות חירום מכל נער בכל מחזור. בשנה וחצי הראשונות, משהו בפנים עיכב אותו, והוא לא היה יכול לתת מעצמו 100% לתהליך שכל נער בנירים עובר. דווקא היו לו קשרים טובים עם המדריך ועם העובדת הסוציאלית שלו, אבל הוא לא הסיר את מערכת ההגנה שלו. הם לא יכלו באמת לעזור לו, כי הוא לא נתן להם להתקרב מספיק. לפעמים ממש התייאשתי, כי נירים יציג עבורי את הצ'אנס האחרון שלו להפוך את חייו. אני ידעתי שבטוח לא היה לו טוב, אבל הוא פשוט לא היה מסוגל לחלץ את עצמו מהמקום שבו הוא היה תקוע. פעם שהוא כעס על הצוות, אני אפילו לא זוכרת על מה, הוא צעק עליי, את חושבת שנירים הם אלוקים? אני השבתי, לא בדיוק, אבל רק דרגה אחת מתחת. היה לי אמון מוחלט בצוות, ולכל מי שהכיר את בני היה אמון שהוא יכול להצליח, אבל לא היה חוסר אמון בעצמו, וגם בעובדה שכל מי שהיה מסביב ראה את הכישרונות ואת הכוחות שלו. ביום שהיה יכול להיות היום האחרון שלו בנירים, האסימון נפל, וכשהוא, אבא שלו, הצוות ואני ישבנו מסביב לשולחן, הוא נפתח. רק טיפה, אבל מספיק כדי לקבל עוד הזדמנות אחת. הוא עמד לעבור לחווה. שמעתי על החווה, אבל למעשה לא ידעתי הרבה עליה. הוא יצא מהבית יום אחרי ראש השנה, לפרק זמן של לפחות 6 שבועות, בלי פלאפון, בלי מחשב, בלי פייסבוק. במצב אחר, אבא שלו ואני לא היינו רואים אותו במשך כל התקופה, אבל בגלל שהיא כללה את סוכות וכולם יצאו לחופש כמה ימים, שנינו קיבלנו משמרות. באמת, הדבר האחרון שרציתי לעשות היה לבשל, לארוז מזוודה ולעלות לגולן. כל מה שקרה כבר הרס את החג שלי, ולא בא לי לעבור אותו עם בני ועם הפרצוף העצבני שלו. אבל נתנו לו להתקשר אחרי 6 ימים, בערב יום הכיפורים. ומשהו בקול שלו השתנה, משהו שאינני יכולה ממש לתאר, כזאת שלווה ששנים כבר לא שמעתי. פתאום הרגשתי זיק של תקווה, והתחלתי להתלהב מהרעיון. אכן עברתי יומיים הכי כיפים איתו. ראינו את העיזים, הוא הראה לי איך כבר שיפץ את האוהל שבו הוא גר, אני מדדתי זמנים כשהוא התאמן בריצות, ישבנו ופטפטנו, ואני פשוט נהניתי להיות לצידו. בני, החייכן והחביב, חזר אליי. ב10 החודשים האחרונים, מאז הגעתו לחווה, הוא עבר שינוי מדהים. עם עבודה מאוד קשה, הדרכה קבועה על ידי הצוות והרבה התבוננות פנימית. היום הוא יודע מי הוא. הוא מבין מה הוביל אותו למקום שבו הוא נמצא עכשיו, והוא יודע איך הוא רוצה לבנות את העתיד שלו. הוא יכול להראות לעולם כולו את הנשמה העדינה,
האכפתיות, הרגישות, המתיקות והפיקחות החריפה שתמיד ידענו שהיו בו. האחים והאחות שלו והמשפחה המורחבת קיבלו אותו בחזרה עם ידיים פתוחות, כל כך שמחים שהוא רוצה להצטרף אלינו מחדש. כן, הם כעסו עליו תקופה די ארוכה, אבל לפי דעתי רוב הכעס שלהם נבע מהפגיעה שהם הרגישו כתוצאה מהאופן שבו תפסו את הדברים, כאילו הוא הפנה לנו את הגב. גם בי חל שינוי באופן שבו אני רואה את תפקידי כהורה, ואני מאמינה שגם אבא שלו עבר שינוי דומה, אבל פה אני יכולה לדבר רק בשמי. אחד המושגים ששומעים הרבה בנירים הוא אחריות. חשבתי שאני יודעת מה האחריות שלי כהורה, אבל מסתבר שדווקא לא ידעתי. רק בקיץ שעבר, ברגע שנראה היה שהקריירה של בני בנירים הגיעה לסופה בטרם עת, ושרוב הסיכויים היו שיחזור לאחד המקומות שלא רציתי לראות שוב אף פעם בחיי, רק אז הפנמתי את המשמעות של המילה אחריות, לפחות עד כמה שמושג זה מתייחס להורות. האחריות שלי הייתה לספק את הצרכים של בני ולגדל אותו עם אהבה, ערכים והתשוקה להיות בן אדם שתורם לזולת. בקיץ שעבר, בצומת שבו מצאתי את עצמי ואותו ואת כולנו, הייתי בשמחה סוללת את הדרך בשבילו, שלא תישאר אפילו האבן הכי קטנה שתוכל לגרום לו למעוד. אבל פתאום הבנתי שלא יכולתי לעשות את זה, לא בגלל שלא רציתי, אלא בגלל שלא ניתן לעשות את זה עבור מישהו אחר, אפילו לא למען הילד שאת הבאת לעולם. בנקודה ההיא, האחריות שלי הייתה להעביר את הלפיד עליו. הוא היה צריך להחליט איך הוא רוצה לחיות. כבר אמרתי את כל מה שיכולתי לומר, לא נשארו לי מילים. וברוך השם, הוא עשה את הבחירות שהובילו אותו לטקס הסיום הזה היום. אני רק רוצה להבהיר שלמרות שאני כמובן מספרת את הסיפור של הבן שלי, יונה, אני בעצם מדברת על כולכם. זה לא קל להיות בנירים, יש הרבה כללים, הרבה דרישות, הרבה ציפיות. פעמים רבות הייתם צריכים לגלות את הסודות שלכם, שהייתם מעדיפים שאף אחד לא ידע. הייתם צריכים להישיר מבט על הדברים שגרמו לכם כאב ולהתעמת איתם. אלו דברים שקשה מאוד לעשות, ועשיתם את זה. כל אחד ואחת מכם עשה מעבר יוצא מן הכלל, מילדים שלא ידעו מה כולם רוצים מהם ומה אתם רוצים מעצמכם, לגברים ונשים צעירים עם רמה גבוהה של הבנה עצמית שהרבה אנשים לא משיגים עד שלב יותר מאוחר בחייהם, אם בכלל. למדתם איך להתמודד עם אכזבה, לתעל את האנרגיות שלכם לכיוונים חיוביים, להגיד לאחרים איך אתם מרגישים, בלי לפגוע בהם או להכעיס אותם, ולבנות קשרים אמיתיים, חזקים ותומכים, קשרים שתשמרו עד סוף חייכם. הצגתם עוצמה, יושר, התמדה ושאיפה להצליח. האמת שלכל אחד מגיע הזדמנות לחוות נירים, ועכשיו, סוף סוף, אני חושבת שאתם מבינים כמה מזל היה לכם שהגעתם לנירים בדרך כזו או אחרת. אני לא רק גאה בכם, אני גם קצת מקנאת. אתם כולכם אנשים מדהימים, ואני כל כך שמחה שזכיתי להכיר אתכם. כולנו מחכים לשמוע בשורות טובות, ואפילו בשורות מעולות בעתיד. במהלך השנים האחרונות, כל מי שיושב פה היום היה עד לניסים ונפלאות. הרבה מהאירועים האלה הם בזכות צוות נירים. קבוצה של אנשים הכי מסורים שאף פעם לא היה לי את הכבוד להכיר. אתם נתתם לילדים שלנו סבלנות אינסופית, אהבה, אכפתיות והבנה, ועבור זה אנחנו ההורים נהיה אסירי תודה לנצח. לבסוף, הייתי רשלנית אילולא הזכרתי את התפקיד של הקדוש ברוך הוא בכל הסיפור הזה. אני באמת מאמינה שכל מה שאתם הנערים ואנחנו ההורים חווינו,
היה חלק מהתוכנית המיוחדת שיש לו לכל אחד מכם, ושהוא יעזור לכולכם לסלול את עתידכם בדרכיכם הייחודיות. ברוך אתה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אני מתכבד להזמין את ראש הצוות שלנו, יוסף הורוביץ, לשאת דברים. ערב טוב. אני מרגיש שאמרתי הכל לכם כפירים יקרים. אמרתי לכם כמה אני אוהב אתכם, מעריך אתכם וגאה בכם. ומנגד עד כמה אני דואג לכם, רוצה ומתפלל שתמשיכו לעבוד ולהתקדם גם בהמשך. ולכן אנצל את זה שאתם מאחורי הקלעים, ולפני שתספרו בעצמכם על התהליך המיוחד שלכם בהמשך הערב, אנצל את הזכות שיש לי ואספר לקהל היקר על צוות כפיר. הגעתם אלינו לפני 3 שנים עם סיפור חיים לא פשוט, סיפור עם כאב ועצב גדול. התחלנו יחד תהליך משמעותי וארוך שלא היה פשוט כלל. הבאתם את הפגיעה שלכם לתוך הקבוצה, פגעתם ונפגעתם. לאחר זמן, לאט, בעבודה קשה ועמוקה, דרך תהליכים ארוכים שעברנו יחד, התחלתם ללמוד מהי כוחה של קבוצה, מהי חברות ומהם ערכים. והיום אתם מגיעים לכאן, לקו הסיום, ואין לי מילים לתאר עד כמה אני מתרגש, מרגיש זכות גדולה שאפשרתם לנו הסגל להיות שותפים לתהליך שלכם. לראות את הפלא ואת הנס שקרה לכם. מנערים פוגעים ופגועים הפכתם לנערים תורמים וערכיים. הפכתם לנערים שחולמים ומאמינים בעצמם. לקחתם את זה לעשייה ולהצלחה בבית הספר ובמבחני הבגרות. לקחתם את זה לרצון ולמוטיבציה אדירה לגיוס לצבא ולתרומה למדינה, ולמרות שלחלקכם הצבא אמר לו תודה, לא ויתרתם. ובעיקר לקחתם את זה לרצון חזק להמשיך להצליח ולהיות בני אדם טובים שיודעים להבחין בין טוב לרע. אני מרגיש מחויב להודות לסגל שהיה לצדכם לאורך הדרך, וגם שלפעמים היה קשה, הוא לא חדל להאמין בכם. אני בטוח שאתם שמה שמאחורי הקלעים תסכימו עם כל מילה שלי. אני אשמח ככה, אני עכשיו אעבור על תודות, שתמחאו כפיים רק בסוף, בבקשה. זכיתם ב4 מדריכים מופלאים, הילה, ענת, ניר ואלעד. זכיתם באם בית, בנעמה, שלימדה אתכם אהבה. זכיתם במטפלות מסורות, ברחל ויפת. זכיתם בקרן ובנתי כמחנכות ובמורים שלימדו אתכם שדרך ארץ היא קודמת לתורה. זכיתם לאורך 3 השנים בשינשינים מדהימים שבאו לתת מכל הלב והנשמה, בר, טל, שרון, אמיר, איתמר, הגר, מעיין, נוב, טל, הילה, איה ועומרי. במדריכי לילה היקרים לאורך 3 השנים, שי, ליאל, אור, עידן, יאנה ודור. וכמובן אני אסיר תודה למשפחת נירים, שעטפה וליוותה, ולעוד שותפים רבים לתהליך שלא הזכרתי. לכולכם תודה. אני רוצה לסיים ולפנות אליכם המשפחות של צוות כפיר. מסרתם לנו את ילדיכם לפני 3 שנים. אני רוצה להגיד תודה על האמונה והשותפות. יש לכם ילדים חזקים ואמיצים שחוזרים היום הביתה, ולמרות הדרך הארוכה שעברו, עדיין צריכים אתכם שלא תרפו, שתדאגו, שתאמינו. שיהיה המשך ערב טוב ומרגש. התחלנו הרבה יותר. סיימנו 21. הרבה נפלו בדרך, ברחו, מעדו, התייאשו. אנחנו הגענו לקו הסיום.
סיום שהוא גם התחלה חדשה. התחלה של חיים, עם תקווה, שאיפות ומבט לעתיד. אבל לפני שנמשיך בחיים, נבקש לעצור ולספר. לספר מה עברנו בשנים האחרונות בכפר הנוער נירים. נספר שלעולם לא תוכלו באמת להבין. לא תוכלו להבין את החוויות העצומות שחווינו. לא תוכלו להבין את הקושי והעומס, את כמות האתגרים. לא תוכלו להבין את החברות העמוקה, את כל האהבה שהתגלתה. כי את השינוי שעברנו אי אפשר. יש דברים שקרו, קשרים שנוצרו, שרק אחד מאיתנו יוכל להבין. ובכל זאת נספר כדי שתוכלו לחגוג איתנו. 21 עולמות, 21 חיים שניצלו. לחגוג 21 נערים ונערות שמצאו נתיב חדש. 21 סיפורים שהתחילו בייאוש ובלבול. סיפורים שמתחילים ללא תקווה. 21 נערים שלקחו אחריות על עצמם והרימו ראש. 21 סיפורי הצלחה. לפני שהגענו הנה, החיים נראו אחרת. התעוררתי כל יום ב5:30 בבוקר. איזה ללמוד, לעבוד. אני התעוררתי ב11. אתה ב11, אני אחרי 12. לא סובל ללכת לבית ספר. יאללה, בוא נפריד. באים לשבת בקיוסק. לא היו לי גבולות. בוא נחפש אקשן. סיפור. נכון. יש אלכוהול. ברחתי מהבית. שברתי. פגעתי. הצבתי. בואו יפני זונות, תביאו את הכסף. הרסתי את עצמי ואת מה שמסביבי. שרתי, תבוא. אמרו שלא יצא ממני כלום. שאני אגבור בכלא. עברתי ממסגרת למסגרת. פחדתי להיות לבד, שלא יצא ממני כלום. וכשנראה היה שאין עוד לאן ללכת, שהתקווה לא נראתה באופן, שלחו אותנו בצו שופט, ומטעם הרווחה, לכפר הנוער נירים. היו ימים חמים, ימי בצורת, פניי יבשו כסדק האדמה, שדי כמל ולא נותר לקצורת. שאלתי, לחשתי בשביל מה, החורף שוב היכה בי כל כך ערב, והמבט כוסה גרירי בשתי עיניי, ומסדקי קירות ניבט העצב. שאלתי, לחשתי עד מדי, טרם עם רוח חרב עלינו שר לו על גג ביתי. אני יודע, אני שומע מישהו הולך תמיד איתי. עם רוח חרב עלינו שר לו על גג ביתי. אני יודע, אני שומע מישהו הולך תמיד
ידידי. אני זוכרת בדידותי זועקת עלית פניי בשתי כפות ידיי, את צערי חילקתי פת לחם, שאלתי האמנם ואם כדאי, את תפילתי אשא ככה לעלה, עוד לוחשות שפתיי מתוך עוני. אני יודע מישהו למעלה רואה אור הששית בחלוני, אכלה טרף עם רוח חרב, עלינו שר לו על גג ביתי. אני יודע, אני שומע מישהו הולך תמיד איתי, אכלה טרף עם רוח חרב, עלינו שר לו על גג ביתי. אני יודע, כן אני שומע מישהו הולך תמיד איתי, מישהו הולך תמיד איתי, מישהו הולך תמיד איתי. "30 שניות על ועדות בנירים. במהלך השהות בנירים נקרא החניך לשיחה, בוועדה אשר תחליט כיצד ימשיך החניך מכאן והלאה. האם יושעה, האם יעבור תהליך ספסל, אוהל או חווה, האם החניך ימשיך בנירים? הוועדה מתכנסת ב4 מקרים. ועדת חירום, מתכנסת בזמני משבר או לאחר חציית גבולות חריפה של הנהר. ועדת הערכה, מתכנסת לאחר סיום שלב או במהלך תקופת השהות של החניך בנירים. ועדת סיום, מתכנסת כדי לסכם 3 שנים בנירים, וועדת קבלה. אשר מתכנסת כדי לבדוק האם החניך מתאים לנירים ולהתחיל עמו את התהליך שאנחנו התחלנו. תקשיבו, אני זוכר את ועדת הקבלה כאילו הייתה אתמול. דמיינו את עצמכם נכנסים עם אמא שלכם לחדר ובמרכז שולחן גדול. מסביבו יושבים 7 אנשים, ריח של מתח וחגיגה באוויר. צהריים טובים לכולם, אני אציג את עצמי, אני יוסף, אני ראש הצוות אליו ייכנס מאור, במידה אם יתחיל תהליך בנירים. שלום, אני ענת ואני המדריכה האישית של מאור. שלום, שמי מיכה ואני בסגל המוביל של מאור. שלום, שמי יפעת ואני העובדת הסוציאלית של הצוות. סליחה על האיחור. אני גיא, אני קצין המבחן של מאור. אני עמוס, אבא של מאור. שלום, אני קרן, אני המחנכת של מאור במידה וילמד בנירים. ואז שתיקה מביכה וכולם מסתכלים עליך בחיוך מאופק ועיניים פתוחות. אני המאור הזה, שגורכים בסקת הרמש ברגע זה. לפני שהשיחה התחילה, הראו לי סרט קצר על הכפר, ואז התחילה החקירה. ספר על עצמך. מה לספר? בן כמה אתה? 15. כמה אחים יש לך? 2 אחים. איפה אתה בארץ? אני מחולון. אני מבן מנחם. אני מנצרת. למה הגעת לכאן? מה אכפת לך? אני הגעתי הנה בגלל בעל בית. מה עשית? יש לי תיקים פליליים. נגעת בסמים? לא. מה יקרה אם תיכנס לטאקלים כאן בנירים? מה שיהיה. תגיד, אתה בטוח שאתה רוצה להיות כאן? בטוח. כן? אין בעיה. ואז, בלי התראה מוקדמת. תודה רבה, זה מספיק. תצא החוצה, תן לנו לדבר כמה דקות בינינו, ואז נקרא לך. אחרי כמה דקות קראו ואמרו
שהחליטו לתת לי הזדמנות. נתנו לי תאריך בו אגיע למסע הגיבוש, ומספר טלפון אם החלטתי ללכת על זה או לא. שיחקתי אותה אוטוגט, לא התקשרתי מיד. חיכיתי עד יומיים לפני המסע, ואז התקשרתי ואישרתי הגעה. לא העליתי על דעתי מה מצפה לי. לילה ראשון בכפר, הגעתי בערב. הראשונה שפגשתי הייתה נעמה, אם הבית. עשתה לי סיור בכפר. מגורים, מועדון, חדר אוכל, משרדים. וכל זה 50 מטר מהכפר. חשבתי שהגעתי לגן עדן, אבל כנראה שטעיתי, שיוסף הודיע בשיחה לפני כיבוי אורות. ערב טוב אורי, מה נשמע? ערב טוב, מה קורה? לא כדאי שתלכו לישון מוקדם, מחר השכמה ב3. צהריים? 3 לפנות בוקר, יוצאים למסע. מה מסע? 3 לפנות בוקר? לאן הגעתי כוסמק? 3 בבוקר. בלי רחמים העירו אותנו. עם תיקים של איזה 70 טון על הגב, עם כל האוכל והציוד עלינו, יצאנו למסע הקבלה. לא הפסקנו ללכת. עצרנו רק לאכול ולשתות. איזה עינוי. אחרי 5 שעות שבהם הלכנו, ברגע לפני השקיעה עצרנו סוף סוף. אנחנו חולים כאן לערב, אתם יכולים לפרוס שקי שינה. מה זה? אנחנו נארגן ארוחת ערב ואז נעשה סבב על היום. ישנים בחוץ? אין אפילו אוהל, משהו? ישנים תחת כיפת השמיים, אלון, יש יותר טוב מזה? לכל אחד יש שק שינה ומזרום מגולגל בתיק. זה יספיק. רגע. ואיפה השירותים? תסתכלו מסביבכם. בשטח? אני לא מאמין, לאן הגעתי? יום שני למסע הקבלה. יוסף, די, כולי שבור, אני לא יכול יותר. ישנתי עם איזה סלט תקוע בתוך אגף כל הלילה, התיק שלי שוקל איזה 1.5 טון, חלאס, לאן הולכים כל כך הרבה? אנחנו בדרך לכפר. מה, זה אומר שגם היום יושנים בשטח? היום ישנים בכפר. או, ברוך השם, עוד כמה זמן מגיעים? זה תלוי בקצב שלכם, נשארו עוד 15 קילומטר בערך. מה 15 קילומטר? אתה מסתלבט עליי? אני רציני גם, נתי. סיפי, אני הולך 15 קילומטר, אני מתבצע. די, נתי, אל תוותר עכשיו. עוד מאמץ היום ובלילה תישן כמו שצריך. לא נתי ולא נעליים, אני לא זז מפה היום. יאללה, שמעת אותו, הערב אנחנו כבר נהיה בכפר. אבל חלאס אחי, אני לא יכול, כל הגוף שלי שבור, הלכנו כל היום. פסיכופטים המדריכים האלה. אתה יכול לעשות את זה. אתה תתקלח היום במים זורמים ותשכח מהכל. חוץ מזה, משעמם לך שאתה רוצה להישאר כאן באמצע השטח? השתכנעתי להמשיך, אבל רק בשביל לסיים את המסע הזה, להתקלח ולעוף מהמקום המסריח הזה. סוף היום. הגענו לחוף הים. השמש כתומה ונמוכה ואנחנו צועדים. נשיאים, מנוחלחים ועייפים. תרימו ראש, תראו איזו שקיעה מדהימה. למרות העצבים הרמתי ראש. השמש הייתה ענקית והתחילה לצלול לים. בהמשך החוף מולנו ראינו אנשים מתקהלים. ממשיכים ללכת. הגרון יבש והרגליים כואבות. אנחנו שמענו את הקהל מולנו. הם החזיקו שלטים באוויר. כל הכבוד צוות י', ברוכים הבאים לנירים. כל הכפר חיכה לנו. מעודד אותנו בשניות האחרונות של המסע. קורא, מוחא כפיים, שורק ומעודד. לרגע קצר, הכאב ברגליים ובשרירים הדפוסים הפך לכאב מתוק של הצלחה. אולי אני לא אברח מכאן מיד. אולי שווה לתת צ'אנס למקום המשונה הזה.
היה להיכנס לשגרה. חברים, עברתם את מסע הקבלה בהצלחה, והאתגר הבא הוא להכיר וליישם את החוקים והכללים כאן בכפר, כדי שתוכלו להשתלב במהירות ולעבור תהליך משמעותי. ואיזה אתגר שזה היה. דבר ראשון, לא נקבל שום גילוי של אלימות. לא פיזית ולא מילולי. 6:45, קו אדום להשכבה. תוך רבע שעה, מצחצחים שיניים, מתקלחים, מעשנים סיגריה ושותים כוס קפה. אסור השימוש בסמים, באלכוהול או בכל חומר משנה תודעה אחר. לא כאן ולא כשתצאו הביתה. 7:00, ניקיונות. סריקת זבל, שטיפת חדרים, ניקוי מועדונים, חדר כביסה. יש להקפיד על כללי לבוש. אין לצאת עם כפכפים מתחומי המגורים ואסורות תספורות מדורגות. 7:30 כולם מתכנסים במועדון. נעשה שיתוף. חובה להיצמד ללוח הזמנים. אין איחורים, אין היעדרויות. 8:00 ארוחת בוקר בחדר אוכל. ימי! יש כאן עוד זמן לסיגריה? מעשני הסיגריות יכולים לעשן רק כשנגדיר הפסקות עישון, מיכאל. ורק בפינת עישון. 8:40 כבר כולם ישובים בכיתה ללמוד. שיעור ראשון, הפסקת סיגריה. שיעור שני, הפסקת סיגריה. שיעור שלישי, הפסקת פעילה בופה בקפיטריה לתורנות. ככה ממשיכים השיעורים עד אחת. שם יש שיעור שישי, או עובדת סוציאלית. אני לא יכול יותר. הקומבינות אסורות. אל תנסו לחפש דרכים לעקוף את החוקים, ואם קרה ומישהו מעד, הדבר הנכון ביותר יהיה לבוא למדריכים ולקחת אחריות. 1:50 ארוחת צהריים. שם יש עוד קצת זמן בשביל סיגריה ושירותים. על כל חציית קו אדום תיקחו אחריות ותיסעו בתוצאה. 2:40 עוד שיעורים בכיתה. או שיחה פתוחה. וב3:50 חוזרים לחדר. ונושמים. תוצאה יכולה להיות שלילת זכויות, כמו עישון, פלאפון, זמן חופשי, שבת או חמשוש, או עבודה שתצטרכו לבצע, כמו ניקוש עשבים, הידור וכתובות לבנים ועוד. את העבודה תצטרכו לבצע לבד וללא עזרת חברים. 4 שיחת פיל! 4:15 חוגים! וב6 פעולות עם מדריך או אישית. חניך לא יחזור ללוח הזמנים מכולם עד שלא יסיים את התוצאה שהוטלה עליו. 1:30 ארוחת ערב. ימי! במקרים מסוימים תידרשו לעבור תהליך, ספסל, אוהל או חווה. אלה תהליכים ארוכים יותר, בהם תידרשו להיות לבד ולהתבוננות פנימית עמוקה יותר. בעקבות המעשה שעשיתם והמצב אליו הגעתם. 8:10 מפגשי תמיכה. אלי, אוהבים אותך, מיכאל. 12 צעדים. אלי, תן לי את השלווה. זה בפתיחת שבוע. שבוע טוב, מיכאל. ב9:35. זמן חופשי! פלאפונים, אפטר, קריוקי, זמן בשביל סיגריות. וב10:15 מחזירים פלאפונים והולכים לישון. מי שימלא את החוקים ויכבד את המקום ירוויח המון. את זה אני יכול להבטיח. איזה ימים עמוסים. כמה חוקים. פתאום מסע הקליטה נראה כמו פיקניק. את זה לא הראו בסרט תדמית של הכפר. אני לא חושב שאני אעמוד בזה. אתה יודע, חונך שלי מי"ב אמר לי איזה משהו שהרגיע אותי קצת. הוא פה קצת יותר משנתיים. מה הוא אמר? הוא אמר שבהתחלה התחושה מוזרה. וכל הזמנים המטורפים האלה מפחידים. אבל עוד יותר מפחיד כמה מהר מתרגלים לכל זה. מיכאל, נגן איזה שיר לפני שיר. שמע איזה משהו שכתב. מחפש מחשבות רחוק בדמיון,
מנסה להירגע ואין לי ניסיון. פתאום בשקט פיתויים ובעיות, לרגע כל המחשבות שלי עוצרות. לא חושב על העתיד, לא חושב על העבר, לא אכפת לי בכלל מה יהיה לי מחר. כך פתאום אני נכנס לאקורד קבוע, לרגע רק בו אני שקוע. כך פתאום אני נכנס לאקורד קבוע, לרגע רק בו אני שקוע. יש רגעים שקורים לי בחיים, שכל הרגשות צפים מבפנים. מסתכל אל הים, מרים ראשי לעננים, ואז אני מבין כי ככה החיים, שגם הים מתעדן. לאן אני? כך פתאום אני נכנס לאקורד קבוע, לרגע רק פה אני שקוע. כך פתאום אני נכנס לאקורד קבוע, לרגע רק פה אני שקוע. איך פתאום אני נכנס לאקורד קבוע, לרגע רק פה אני שקוע. פתאום אני נכנס לאקורד קבוע, לרגע רק בו אני שקוע. חלפה כבר יותר משנה. הכרנו זה את זה טוב יותר. למדנו לשמור על החוקים קצת יותר טוב. בעיקר כי הסגל שמר עליהם ולא ויתר. ובעיקר כי לכל מעשה הייתה תוצאה. כן, כאב לי הראש, מה אני אעשה? ראיתי שישנת, עוד מריחת הסיגריה. הייתי חייב, מה? תביא לי את הקופסה. בבקשה. את הקופסה! אבל למה ככה, מה? עכשיו! בת זונה? חילקת עכשיו? לא,
יש לך שעה ביציאה. סמי. שוב פעם? לא, באמא שלי, מה יש אתה לה? ממשיך שקר, אין לך טלוויזיה. אתה פגעת עכשיו ברכוש נירים, אין טיסה למועדון עד הודעה חדשה. אבל למה את מניאקית? מה? מה? יום, בטעות, סליחה. איזה מניאקית? שמעתי את זה, אין פלאפון בהפסקות. איזה זין איתה? אין קריוקי. בקיצור שתחררי, מה יש לך? נו. דיבור אלים. אני אדבר, איך שבא לי, ואני לא רואה אותך ממטר, ואין לך יותר מה לקחת, תזיין עליי. מה את אומרת? כן? כן. כן? כן. כן? כן. כן? כן. אין לך טוסטר, ויש לך 2 דקות לחזור לסבל. השאירה אותי רק עם תחתונים, הנה על העולם. 30 שניות על תהליכים בנירים. אחד הכלים האפקטיביים בנירים הוא התהליך. כשחניך זקוק לעבודה פנימית דחופה, הוא מוצא מלוח הזמנים ונשלח לאחד מ4 סוגי תהליך עד שיגיע למסקנות ויתקדם. בתהליך הספסל, החניך מבלה את כל שעות היום שלו על ספסל. זה זמן לחשוב, לכתוב ולענות על שאלות מהותיות. תהליך האוהל דומה לספסל, אך בו, במקום לישון בחדר בלילות, החניך נשאר לבדו באוהל גם בלילה, רק הוא והמחשבות. בתהליך החווה, החניך נשלח למסע רגלי מכפר הנוער עד לחווה מרוחקת. שם, לצד עבודתו ומחשבותיו הפנימיות, החניך עובד בחווה ומקיים את עצמו. בתהליך מסע חזרה, החניך אורז תיק ויוצא למסע רגלי מביתו עד לכפר הנוער. שוב אני כאן, בפעם התשיעית, אני והספסל. אני כבר מומחה לספסלים. את השעות הראשונות אתה מבלה לבד, זמן להירגע, לחשוב ולנקות את הראש. אחר כך יגיע המדריך וישאל שאלות. את התשובות תצטרך לכתוב במחברת. איך הגעת למצב הזה? הגעתי למצב הזה כי נתפסתי כמה פעמים משקר. מה הייתה השתלשלות האירועים? לא רציתי לחזור לכפר מהסופש. התקשרתי למדריך ואמרתי לו שאני חולה ושאשאר בבית. עלו עליי כי הצטלמתי לפייסבוק. את התמונות העלו לפייסבוק ומשם לא יכולתי להגיד שאני לא חולה ולא נעליים. איך אתה יכול לשנות את המצב? שאלה קשה. אני משקר כדי להימנע מעימותים, כדי להקל על עצמי. אולי התשובה היא שעליי להפסיק לפחד לשקר ולקחת אחריות על עצמי. ולחשוב מראש איזה תוצאות יגררו המעשים של עצמי. הספסל הראשון שלי הרגיש כמו עונש. הוא נמשך 3 ימים. אבל היום בספסל התשיעי שלי אני יכול לומר שזה הפך לחלק ממני. מה רע לשבת כאן כל היום מול הים, לקבל אוכל ושתייה עד הנה ולהתרכז בדברים שבאמת חשובים. לגלות לכם סוד, אחרי החברים והסגל אני הכי התגעגע בנירים לספסל.
זה יבוא. אתה הרי יודע, לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יקר, ומה שיפתח לנו כשמשהו בצוות לא היה קשורה, כשהיו קומבינות או בעיות חברתיות, הוקפצנו. חברים, החלטנו לעצור את הנוס כיוון שאי אפשר לעבור בשקט על מה שקורה. למה? מה כבר קרה? אנחנו מדברים על הרגלי השתייה של חלק מהחניכים. יש כאן בעיה עם אלכוהול ומוכרחים לפתור אותה. ההקפצה היא יצירת לוז. אין לימודים, אין עבודות, אין פעילויות. רק יושבים ומדברים, כדי שדברים יצופו. ההקפצה האחרונה אחת 9 ימים. עוד הפעם אתם עושים דרמה עם אלכוהול? מה הבעיה שלכם? אתם לא שותים? יש כאן חניכים שיש להם בעיה אמיתית, התמכרות ברמה כזו שמשנה להם את ההתנהגות, שפוגעת להם בתפקוד. איזה פוגעת להם בתפקוד? הם סתם מתמלאים עלינו, קצת וודקה לא אוריה עוד אפרד. דבר אחד אני לא מבין, מה הבעיה כאן? אל תשחקו את הלא מבין. בשבת האחרונה כמעט דקרו אותנו כי שתינו יותר מדי והשתוללנו. מי שיוצא בהקפצה באמצע מקבל שבת. זה הכיסא של יאני. זוכרים אותו? התחיל את דירים ביחד איתכם. המשיך לשתות ולעשן גראס כי סתם נתפלנו אליו. איפה הוא היום? זה הכיסא של ענבל. גם לה נתנדנו על שתייה. היא לא הפסיקה ולא הצליחה להישאר בכפר. ההתמכרויות האלו מפילות אתכם כמו זבובים והם לא רואים? אורי! נאפי! נדה! נריה! את מי שכחתי? בועז! אברהם! איך כולם נפלו? למה הם לא כאן היום? מי מכם הבא שיפנה את הכיסא שלי? מותר לומר הכל, אבל בכל זאת יש לפעמים שתיקות מעיקות. אבל בין שתיקה לשתיקה, כל אחד ספר על עצמו, על העבר שלו ועל דברים שלא סיפר מעולם. פתאום החברים נראים באור שונה, מקבלים פנים חדשות. האגו יורד, ואפשר להבין למה הם מתנהגים כמו שהם מתנהגים. אין מה, אני מוכן להפסיק לשתות, בשביל לעזור למי שמתקשה. אז בואו נפסיק כולנו, כדי לעזור למי שצריך. מי עוד איתי? מהקפצה יצאים שונים, גדולים יותר, מבינים יותר, זה את זה וכל אחד את עצמו. כשהוקפצנו, בגלל שאחד החניכים סבל מבעיית שתייה, החלטנו כל הצוות להפסיק כיסות לגמרי, בשביל לתמוך ולעודד את החבר שלנו. ככה הימים חלפו, ימים טובים, ימים רעים. את כולם עברנו יחד כצוות. המסעות הפכו לקלים יותר, כנראה כי התרגלנו, למדנו לשרוד ולנווט בשטח, וגילינו איזה נופים מדהימים יש בארץ. הסגל לא ויתר ולא התייאש מאיתנו. וגם אנחנו למדנו להאמין בעצמנו. ולאורך הזמן כאן קרה דבר מופלא. הקליפה הקשה סביב הלב התחילה אט-אט להיסדק. כשנשברתי ראיתי שיש חבר מולי שמחזק ומעודד. וכשפישלתי לא הייתה ברירה טובה יותר מאשר לקחת אחריות ולשאת בתוצאה. ופתאום כל הפוזה נעלמה. ויכולתי לראות ולשמוע את מה ואת מי שמסביבי. ויכולתי לחוש את האהבה שמקיפה אותי. והצלחתי לאהוב בחזרה. המגננות ירדו והמתקפות שכחו. ובלי ששמתי לב, הכפר הפך לבית. ומבלי ששמנו לב, הפכנו למשפחה. וגם כאן, כמו בכל בית, עוד היו משברים וקריזות.
אבל הייתה גם שמחה והמון צחוק. ובין ספסל להקפצה, האופק התבהר. והצלחנו לראות עתיד אחר, טוב יותר. התחלנו הרבה יותר, והיום אנחנו מסיימים. איזה תקופה עברנו פה, קשה להאמין שזה נגמר. הימים היפים נשארו מאחור, עם תקוות חלומות ושברי אכזבות, בריחות מוכרים של חצר ופרחים, ושגרה נעימה של ימים שעוברים. חיכיתי לרגע הזה שהגיע, ורגע עכשיו משורה בנשמה, צפוי כמו שמש ובכל זאת מפתיע, העולם מעיין לי אבל גם מפתיע. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. העולם מסתובב והשמש תזרח לה, אני עם חינוך אסתובב בין כולם, אחפש לעצמי איזו דרך ללכת, אמצא ואלך לי בהלאה והלאה. זה נגמר, זה היה, נשארו זיכרונות, הם איתי לתמיד, בכל זמן ומקום, ומחר שיגיעו עוד אנשים, אעשה לי גם זיכרונות חדשים. זה נגמר. שלום, אני מעיין, אני חניכה מצוות כפיר. טוב, הורים יקרים, חברים, משפחות ואורחים, שלום רב. שמי מעיין שרביה, וברצוני לספר לכם קצת על עצמי, על הדרך הארוכה שאני ושאר חבריי לצוות עברנו בשלוש השנים האחרונות, בכפר הנוער נירים. אני אתחיל בלספר קצת על עצמי. לפני שנכנסתי לדבר העצום הזה שנקרא נירים, אני זוכרת שהבעיות התחילו בערך בכיתה א'. היום אני יודעת שחלק מזה קשור לזה שיש לי בעיות קשב וריכוז, ולא ידעו להבחן את זה מספיק מוקדם. ההורים שלי עלו לארץ ממקסיקו, ונראה שהיו חסרי אונים בהתמודדות איתי. הרגשתי שונה, לא הצלחתי להשתלב בחברה, וככל שהזמן עבר, המצב הידרדר. לא מצאתי את עצמי בחוץ ובפנים. בבית הספר פגעתי בסיכויי ההצלחה שלי. הברזתי בלי הפסקה, ויתרתי לעצמי. אני חושבת שזה קרה כי הרגשתי שלא מאמינים בי שם. חוץ ממרים, המורה שלאורך כל הדרך נתנה לי תקווה. האמנתי שהבעיות שאני עושה בבית הספר הן בעיות שכל נער בגילי עושה. עכשיו אני יכולה להגיד כמה טעיתי. התחלתי לצאת למסיבות, לשתות אלכוהול בהגזמה. לא הצלחתי להבין שאני מגיעה למצבי קצה. האלכוהול היה בריחה ממי שכל כך לא אהבתי, בריחה מהקשיים וגם דרך להשתלב בחברה. הייתי שותה והרבה. כמה פעמים איבדתי שליטה והגעתי לבית חולים בגלל הרעלת אלכוהול. אפילו זה לא גרם לי לראות באיזה מצוקה אני. היו גם התנסויות בסמים שגם הן לא פקחו לי את העיניים. פגעתי בקרובים אליי, פגעתי בהורים שלי, פגעתי בעצמי. עם ההורים היו ריבים שלא הפסיקו וויכוחים וכעסים שגרמו לי לברוח מהבית. לא ליום,
לא ליום אחד, אלא לתקופות שלמות. ביליתי הרבה בבית של חברה שלי. כל התסכול, הכעס, הפחד, האשמה העצמית יצאו בבית בתחפושת של התקפי זעם קשים שחזרו על עצמם. את כל הדברים עשיתי בלי לחשוב לשנייה על העתיד שלי. לא באמת הכרתי את עצמי ולא הייתי מודעת ליכולת שלי ולחסרונות שלי. הייתי עמוק במה שבא לי באותו רגע. לא ידעתי לקבל סמכות, אפילו לא הבנתי מה זה אומר. לא ידעתי להציב לעצמי גבולות והתעצבנתי על כל מי שניסה לעשות את זה בשבילי. וככה, איך שאני עם כל הקשיים שהחיים זימנו לי ועם כל הבעיות שהיו לי באותה תקופה, הגעתי לנירים. הדרישה הייתה לשנות הרגלים, דפוסים, ליצור מודעות לבעיות חיים. הגעתי לכאן מתוך בחירה לצאת מהבית ולחפש התחלה חדשה. אבל לא לגמרי ידעתי לאן אני מגיעה. הגעתי לכאן כי רציתי לא להיות בסביבה הקודמת שלי, סביבה שלא האמינה בי ולא נתנה לי להרגיש מוגנת ומוערכת. לא חיפשתי להשתנות ולא האמנתי בעצמי שאני יכולה. אבל אז נכנסו נירים לסיפור והפכו במסירות רבה את הבלתי אפשרי לאפשרי. עם הרבה אמונה של הסגל התחלתי לאט לאט להאמין שאני כן יכולה לשנות את החיים שלי. כמובן שהדרך המפרכת הייתה עם הרבה מאוד קשיים שאני בספק אם מישהו מהנוכחים למעט חניכי הכפר יצליח להבין. אבל בכל זאת אני אנסה להעביר אליכם את התחושות. היו רגעים שאני זוכרת את עצמי מפורקת, לא יכולה להמשיך במסע הארוך שהתחלתי. ופתאום חזרו הקולות בראש שאומרים לי שאני לא מסוגלת ולא יכולה. הרבה פעמים נשברתי. כשהייתי נשברת הייתי בורחת. בשנה הראשונה ברחתי לא פעם מהכפר. כשלא הייתי מסוגלת להתמודד הייתי מעדיפה ללכת למקום הנוח של בריחה. הייתי בורחת מהמציאות, בורחת מלהתמודד. הייתי יוצאת מהכפר ביחד עם חברות מהצוות והולכת לשתות. לא ידעתי לראות איך אני פוגעת בחברים שלי. גם החברים מהצוות שלא ברחו נפגעו, אבל באותה תקופה אני כמו שאר החברים לא ידענו לראות את הדברים האלה. באנו לנירים פחות או יותר כולם מאותן נסיבות. הרבה דברים היה לנו במשותף. לכל אחד הייתה דרך התמודדות שונה. אחד היה מתמודד מאלימות, אחד היה בורח לסמים, אחד היה בורח הביתה, וכך כל אחד עם המטען שלו נכנס לכפר. חסר חשק וחסר אמונה בעצמו. אבל לא משנה מה היה, כמה התפרצתי, כמה כעסתי, אף פעם לא ויתרו עליי. ודרך עזרה מחבריי לצוות שחוו את מה שאני חוויתי, הצלחתי ללמוד איך לא לוותר לעצמי, להרים את עצמי מלמטה ולהתחיל מחדש. היום אני מסיימת 3 שנים בנירים, 3 שנים בהן ידעתי לא מעט רגעים עצובים, כעסים, תסכולים ורגעים שמחים ומרגשים. הגעתי לכאן במצב אחד ואני יוצאת במצב שונה. עברתי תהליך קשה וארוך, ועכשיו אני יודעת להגיד שזה היה שווה את הכל. אני בטוחה שכל הורה וחבר שמכיר את מה שעברנו יכול גם הוא להעיד. היום אני עומדת מולכם כחיילת בצה"ל. התחלתי מסלול שהכשיר אותי להיות תצפיתנית שתסייע ללוחמים בשדה הקרב, משהו שלא דמיינתי שיקרה. בנוסף, סיימתי בגרות מלאה. אני ושאר חבריי לצוות סיימנו בגרויות, ומיועדים להתגייס או להתחיל שנת שירות ומכינה. למדתי להכיר את עצמי, להבין למה הגעתי, למה הגעתי למקומות שהייתי בהם, להאמין ביכולות שלי, לחלום חלומות לעתיד, גיליתי את המשפחה שלי מחדש, ניתקתי קשרים שהזיקו לי בבית והשקעתי בקשרים שטובים עבורי. אחרי כל הקשיים שעברנו פה במהלך השנים, בשנה האחרונה התחיל להיות לי פה טוב, באמת. הרגשתי בבית, למדתי להעריך את כל מה שמסביבי. יש שיר ששואל, למה עכשיו דווקא שטוב לי? קשה לי לסיים פה, קשה לי לעזוב את נירים. דבר אחרון שאותו באמת יהיה קשה לתאר ולהסביר, זה את הסגל שלנו שעבר איתנו דרך קשה. ספג הרבה פגיעות ומצבים לא נעימים. ובכל זאת עם הרבה אהבה, אמונה ומסירות נפש, לא ויתר אפילו לרגע. בלעדיכם סגל יקר, לא היינו כאן היום, ועל זאת אני רוצה להודות ולהגיד תודה ענקית בשם כולם. מעבר לסגל, אני חושבת שמגיעה תודה לכל המשפחות שלנו גם. שלנו שגם אתם ידעתם ימים קשים איתנו, לא רק בנירים, ובכל זאת לא ויתרתם. הגעתם שוב ושוב לוועדות חירום, ועדות הערכה, שבתות וימי הורים. תמיד הייתם לצידנו ונתתם לנו את התמיכה מהבית, שנתנה לנו את הכוח להמשיך להילחם על עצמנו. ועל כך מגיעה לכם תודה ענקית. בלעדיכם וללא שיתוף הפעולה עם הסגל בנירים, לא היינו מגיעים לאיפה שאנחנו נמצאים היום. אחרונים, אבל באמת אחרונים, אני רוצה להודות לכם צוות כפיר. על כל העזרה, התמיכה, האהבה, הדאגה והאכפתיות הבלתי פוסקת. אני אוהבת אתכם מאוד, תראו לאן הצלחנו להגיע אחרי כל העבודה הקשה. אני בטוחה שכאן זה לא הסוף, ובמהלך החיים, אחרי נירים בין אם בצבא ובין אם זה בכל מקום אחר, תמיד תזכרו שאנחנו מסוגלים להכל.
עברנו את נירים בהצלחה, אנחנו יוצאים עם ארגז מלא כלים להתמודדויות. תשתמשו בו ותמיד תזכרו להרים טלפון שקשה. אחרי הכל, אנחנו כמו משפחה. אין לי מילים לתאר את האהבה שלי אליכם. אני גאה להיות חלק מהצוות הזה. מודה לכם על הכל, אוהבת ומעריכה כל רגע במהלך 3 שנים שעברנו. החוויה המשותפת שלנו ביחד נמצאת אצל כל אחד מאיתנו עמוק בלב. תזכרו את מה שהשינשינים בשנה ראשונה אמרו לנו. זה לא נגמר, זה רק הסוף. אוהבת המון, מעיין. עכשיו אני מזמינה את הסגל שלנו, סגל כפיר, לעלות לבמה לחלוקת תעודות. טוב, מתרגשת. כפירים מקסימים. היום אתם כבר מאמינים בעצמכם, וזה קרה בעבודה שלכם, עבודה מאוד מאוד קשה. בבית הספר היו לכך שותפים הרבה מאוד אנשים, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהגיד להם תודה. אני רוצה להודות לסגל בית הספר ובראשו יוסי, מנהל בית הספר. יש עוד קצת תודות, אז כפיים בסוף. אני רוצה להודות תודה ענקית לנתי, המחנכת המשלימה. תודה לצוות המורים האדיר, איילת, טלי פרומר, רותי, רועי, זהבה, כרמל, טלי גור, גלינה, מורן, דיינה, ימי, דנה, גילי והדר. לשינשינים שידם הייתה בכל, למתנדבים על נתינה מעוררת השראה. תודה ליוסף הראש צוות על שותפות אמיתית ולכל סגל כפיר האדיר שנמצא פה מאחור במלוא הדרו. למשפחה שלי שהייתם שם, תמכתם, והכי אני פונה אליכם, 21 כפירים מופלאים. יש לכם דרך ארץ ויש לכם גם תורה, 12 שנות לימוד ותעודת בגרות. פיתחתם תשוקה להצלחה, וכעת יש לכם משימה, שהתשוקה להצלחה תימשך בצבא, באקדמיה ובחברה. אני מאמינה מושבעת שלכם, ואתם יכולים להצליח בכל מה שתרצו. בהצלחה. לפני שתקבלו את התעודה, אתם מקבלים גם תיק מתנה, ובתוך התיק יש פקל קפה, תרומה של קרן פרידמן. טוב, פרויקט הילה, נתחיל בכם. אליאב חסון חסיד! דניאלי העקשנות והגומות אוחנה. השביל הזה מתחיל גם בין סניף אורי, פירורים זה הכי טעים, אמר! לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, שי, ההומור ועל הכוס משיח. ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדש. אלון שכל, המון המון שכל, זו לא מילה גסה, רוטנברג! וכמובן, גילי, מלכת התהליכים, שטרית!
מרחוק נדלק אור. אל תסתה כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל... טוב, לקבוצת המוכלים. אני עוד גאה וזמין ומזמן בבקשה את סלמון. השיר הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, מאור! ממשיך גם מחר, חוטף באוויר בין אנשים, יוצא לאור אל חיים חדשים. אור החיים. רועי חפץ. מרחוק נדלק אור. אל תסתה כדי שתוכל לחזור. וליונה קורנשטיין. קבוצת מהיר ועצבני, נתנאל קדמי. אורל אמר. יובל יאיר. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. נורית מלקו. אני ואתה ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. מעיין שרביע. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. רביד הולץ. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבוא. טוב, קבוצת נשרי המדבר, אחרונים חביבים, תמיד תוכלו להגיד שהיה לכם את התהליך הכי ארוך. מיכאל עידן.
עמית בן שושן. יצחק בן דוד, נדב. ולד צ'צ'יל. טוב, ערב טוב לכולם. קודם כל לצוות כפיר, פשוט תודה שהסכמתם שנהיה המחנכים שלכם. אתם מדהימים וזה היה ממש מושלם. איזה אושר, כל הכבוד. לכל הילדים שלנו, החניכים שיושבים ורואים את הסיום האדיר הזה, וכשאנחנו נתקלים בכם במשברים הכי קשים ומצפים ודורשים מכם להפוך כל אבן על מנת לממש את התהליך, אנחנו דורשים את זה גם מעצמנו. אני מתכבד להזמין את הבוגר מספר 22, את שחר דריאם. בוא תתקרב. שחר, נער יקר ואהוב שהתחיל את התהליך עם צוות כפיר ונתקל בהמון קשיים, וגם אנחנו באיזשהו שלב הרגשנו שקלו כל הקיצין והתהליך הגיע לסופו, ובסופו של עניין עם הרבה מוטיבציה גם שלך שחר, גם של המדריך האישי שלך וגם של המטפלת של חברת טולדו, ביקשת את הצ'אנס האחרון, ובאמת בנינו תוכנית מיוחדת וייחודית בחווה, ועשית תהליך מדהים ולקחת את עצמך בכל הכוח ועשית דברים מצוינים, ועל כן אתה בוגר נראים לכל דבר ועניין, ואנחנו מאוד גאים בך. תמיד נשמח שתבוא גם ללוות תהליכים וגם לראות אותך כבוגר. ומילה אחרונה למי שליווה אותך בתהליך הזה, הרמב"ם אומר שהנער מתחנך על פי מידותיו של המחנך. תודה רבה לחנניה שהוביל את התהליך הזה. ולכל צוות החווה, תודה לכולם, כל הכבוד. אנחנו בעוד שנייה נסיים בשירת התקווה, אבל אני חייב, לפני שאנחנו מסיימים, להודות למספר אנשים שליוו ועזרו לנו בימים האחרונים, אם זה הצוות הגברה שליווה אותנו פה ועזרנו להרים טקס משובח. לאנשי המוזיקה, לאמיר ועודד, ובמיוחד לאיש יקר מיוחד שנמצא פה מאחורה, שליווה אותנו במשך החודשים האחרונים בתהליך משמעותי של פרידה דרך ההצגה המופלאה. תודה לך עמיחי. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. כל עוד בלב
תם טקס סיום מסלול צוות כפיר.